רבי חיים פלאג'י, זכר צדיק קדוש לברכה, בשמו של הצדיק ישמחו השמיים ותגל הארץ, שזכינו באור תורת חיים מתוך יראה ואהבה לקדוש ברוך הוא, העיר ומאיר את עיני ישראל בפאר תורתו. כתב 68 ספרים בכל מקצועות התורה. המילה חיים גימטריה 68, ח' 8, י' 10 ועוד י' 10, מ' 40, סך הכל 68, כי מניין שמו. בכל ספר רמוזה המילה חיים, ותוכן ספריו המאירים אור בכל חלקי הפרדס, פשט, רמז, דרס, סוד, בחידושי תורה, גמרא, הלכה, אגדה, זוהר, הנגות ומוסר, ואפילו סגולות ורפואות מיוחדות. נותן חיים לכל המעיין בספריו, והמתבונן מאור תורתו ממש כתואם ממקור מים חיים, ומתבשמין מריחו, ריח השדה אשר ברחו השם. גודל התמדתו, שקידתו בתורה ועמלו של רבנו, אין לשער ולתאר. אציין את מילותיו מתוך הספר צוואה מחיים, וזוהי לשונו: מעיד אני עליי שמיים וארץ, כי מיום דעתי עד יום היותי בן 20 שנה הייתי שוקד על לימודי ביום ובלילה, בלי שום ביטול כלל, כי לא הייתי מתעסק בשום עניין מענייני העולם. עד כאן לשונו. אחים יקרים, המילים מתוך כתב ידו מרגשות ומראות את גודל מעלתו. הייתי שוקד על לימודי ביום ובלילה בלי שום ביטול. אחי ורעי, מלבד סיפור חייו המסקרן והמרגש, עלינו ללמוד ממעשיו, כי בכל יהודי יש את הכוח שחבוי בו להגיע לגדולות, וזו דווקא מתוך הקשיים שעוברים בחיים, ועל ידי סיפורי צדיקים אנו בוודאי מקבלים כוחות חדשים. נציין את העובדה שביום י' א' באב שנת תר"א 1841 למניינם, התחוללה שריפה שלא נשכחה, שבהם נשרפו בתים יהודיים ואף ביתו של רבי חיים פלאג'י, ובחדרו נשרפו 54 חיבורים מכתב ידו שעדיין לא הגיעו לבית הדפוס. ומתוך השריפה הנוראה שלא הותיר הדבר, מצא רבנו שנשאר ספר אחד בשם ארצות חיים, על מעלת ארץ ישראל. ומרוב צער על אבדת ספריו היקרים שאותם חיבר במשך השנים, שכב למשכב וחולי 6 חודשים. ובנו רבי אברהם פלאג'י, זכר צדיק קדוש לברכה, שאל את אביו שאלות בהלכה, באגדה על התורה, ועל אותן שאלות של הספרים שנשרפו. אחרי חודש בא אליו הבן עם קונטרסים ואמר: אבא, הנה החיבורים שלך מוכנים. כך שהבן בכוונה שאל שאלות כדי לשחזר את הספרים שעבדו. רבי חיים פלאג'י קיבל כוח והתחיל בסייעתא דשמיא לכתוב בעצמו את כל החיבורים, וכל הספרים של היום נכתבו בזכות הבן שלו. בנו פשוט החיה אותו. ראו כמה התורה נקראת חיים, חיים גימטריה חכם. זוהי החוכמה האמיתית והתרופה לכל העניינים. וכאשר האב מחנך את בניו בדרך התורה, מקבל חיים בעולם הזה ובעולם הבא. אגב, את תיאור השריפה הנוראה מתאר רבנו בהקדמה לספרו חיים לראש, פירוש על ההגדה של פסח, ושם כותב רבנו שספר ארצות חיים על מעלת ארץ ישראל ניצל מהשריפה, ואז ידע שזכות הארץ הקדושה עמדה לו. ורבנו רצה לעלות לארץ ישראל כמה פעמים, אבל כל בני העיר לא הסכימו להיות רגע אחד ללא רבם הקדוש, שנותן להם מתורתו מים חיים לנשמה. וכל ימיו ציפה להגיע לארץ ישראל, ומולו כל העם לא רצו להיות כצון ללא רועה. ורבנו ידע שהכל מכוון על פי הבורא. המשיך רבנו לזכות את הרבים בהדפסת ספריו היקרים, תוך שהוא עשייתא דשמיא מרובה. בכל עת שהיה רבנו מקבל ספר חדש מבית הדפוס לאור לראשונה, מכתב ידו נהג לערוך סעודת מצווה לתלמידי חכמים, והיה שמח כל כך, וקנה במקביל לבוש חדש וברך: ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. וזאת מפני שהייתה שאלה בעירו אם לברך על הספר שהחיינו, לכן פתר את הברכה במלבוש חדש וכיוון על הספר. כל ספר שכתב סיים פעם בשלושה חודשים,
סך הכל 4 ספרים בשנה, ומחלק אותם בחינם לזיכוי הרבים. אגב, כותב ספר חסידים, שעל כל תלמיד חכם נגזר בשמיים כמה ספרים יחבר בחייו, וכשמסיים לחבר את כל הספרים, הולך לעולמו. עד ספרו האחרון, על פי מה שנגזר, רבנו יחדיר שמחה בעשיית מצווה. חיוכו הלבבי לכל אדם יאירו פנים. ראיתי שכותב רבן יוסף חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו תגן עלינו, בספרו הבן איש חי, הלכות פרשת ראה, סימן א' וזו לשונו. נדע כמה חביבה השמחה לפני הקדוש ברוך הוא, וכמה חייב אדם להיזהר בה. ודע שהשמחה היא מצווה בפני עצמה, ובהיעדר השמחה יש חיסרון למצווה, וכל שכן שיגיע לנזק גדול מן היצבון. לכן השמחה היא מצווה בפני עצמה, כדי שיהיה האדם מקבל עליה שכר שלם בפני עצמו. עד כאן לשונו. רבנו חיים פלאג'י התכתב עם גאוני עולם, ואף עם אביו של הבן איש חי, רבי אליהו חיים, ואפילו עם סבו של הבן איש חי, רבי משה חיים. זכותם תגן עלינו. מסופר שחכם יוסף חיים בעצמו, בגיל 14 שנים, כתב תשובה לרבי חיים פלאג'י, פסק הלכה, והשיב לו רבי חיים פלאג'י מכתב בחזרה לאביו, שעתיד בנו להאיר את עם ישראל בתורתו. והפלא ופלא הוא, שכאשר רבנו יוסף חיים כתב את ספרו בן איש חי, מזכיר את רבי חיים פלאג'י ואת ספרו כף החיים בנושא ההלכות, ואפילו התכתב עם בנו רבי אברהם פלאג'י. רבנו נולד באזמיר שבטורקיה, בי"ז בטבת, תקמ"ח, 1788 למניינם. שמו של אביו רבי יעקב פלאג'י, זכר צדיק קדוש לברכה, וסבו מצד אמו היה רבי רפאל בן חיים חזן, מחבר הספר חקרי לב, המכונה בשם החקל. סבו היה רבה של אזמיר וראש ישיבה, ועם השנים לעת זקנתו עלה לארץ ישראל והיה לראשון לציון. בשנת התקס"ז, 1807 למניינם, ביותו בן 19 שנים, התחתן רבי חיים עם הרבנית אסתר עליה השלום, ולאחר מספר שנים מועטות, בתקע"ג, 1813 למניינם, קיבל מסבו את התואר חכם בשי, כלומר החכם השלם, והולבש על ידו בגלימה מיוחדת לחכמים. שנה לאחר מכן נפטרה אמו עליה השלום, ומספר פעמים רבנו מספידה בחיבורים. סירב לקבל מינוי כלשהו עד לפטירת אביו בשנת תקפ"ח, 1828 למניינם. בגיל 40 שנה מונה לדיין, שופט ומורה צדק, וראש ישיבת בית יעקב בעירו באזמיר, והיה אף לאב בית דין. בשנת תקצ"ח נפטרה אשתו הראשונה, חיימה בסך הכל רק 30 שנה. מקרה זה פגע ברבנו קשות והכביד עליו, ומספידה ימים, ימים רבים, ומספר בשבחה בהקדמה בחלק מספריו. כעבור 3 שנים נשא אישה שנייה, הרבנית וידה נהמה עליה השלום. רבנו זכה מאשתו הראשונה אסתר ל3 בנים ושתי בנות. הגדול רבי אברהם פלאג'י, השני רבי יצחק פלאג'י, והשלישי רבי יוסף פלאג'י. כותב רבנו בהקדמה לספרו צוואה מחיים, וזו לשונו: הסתכל האדם ויבין הירא דבר השם, להיות כל מגמתו להדריך את בניו בדרכי השם, כי כל עיקר חיותו של האדם בעולם הזה יותר ויותר בעולם הבא, בהיות שבניו של האדם שומרים את מצוות השם והולכים בדרך ישרה. אחים יקרים, והנה אנחנו רואים שאת ספריו של רבנו חיים שחזר בנו מהשריפה שפרצה, בזכות שגידל את בנו ליראת שמיים, ואת כל בניו ליראת שמיים טהורה. ואין מעלה גדולה ביותר לכבד את ההורים, וזאת בזכות שאנו קשורים לתורה ומעשים טובים. אחת מהתקנות שתיקן רבנו בעירו, שכל אב להוציא את בנו לפרנסתו אך ורק לאחר שסיים את לימודיו. ואם הבן החליט שהוא רוצה לצאת לעבוד לפרנסתו, דאג שכל הבחורים ידעו בעל פה את כל התפילות, שחרית, מנחה וערבית ומועדים, ברכת המזון, משניות, תנ"ך, גמרא, ורק אחרי
שרבנו היה בוחן אותם בעצמו, הסכים שיעבדו לפרנסתם. כי חס ושלום, שלא יהיה יהודי שלא יצא לפרנסתו ולא ידע ברכת המזון, ולימוד עצמי כשהוא חוזר לביתו לאחר יום עבודה, כדי שכולם יקיימו ויצפו לקבוע עתים לתורה. כך פסק השולחן ערוך, סימן קוף נוני, בעניין לימוד התורה. ולאחר שכולם עברו את המבחן, בירך את הנערים בברכת הטוב. במקביל, רבנו היה אפוטרופוס ליתומים ותומך בעניים. אחת מהנהגותיו, לפני כל מצווה, הקפיד רבנו לומר, לשם ייחוד קודשה ברכו, בלבוש ציצית וכן בצדקה, בתפילין. כותב האריזל שיש עניין לייחד שם הוויה. לפני נתינת צדקה, לדוגמה, המטבע כנגד האות י', חמש אצבעות שמחזיקות את המטבע כנגד האות ה'. כלומר, ביד ימין יש את האות י' וה'. כעת המקבל את הצדקה, מושיט את זרועו, וכף ידו לקפלת המטבע, הזרוע כנגד האות ו' וחמש אצבעותיו שמקבלות כנגד האות ה'. כלומר, אצל המקבל הצדקה יש אותיות ו' כ'. בעת נתינת הצדקה יש חיבור של אותיות י' ואות ה' של הנותן, והאות ו' והאות ה' של המקבל. ואז יש חיבור של י' כ' ו' כ'. לפני כל דרשה שמסר רבנו בבית הכנסת, היה מתפלל לבוראו שימסור את הדרשה ללא תקלה. הוא לעולם לא דרש בלי לבקש מהקדוש ברוך הוא מענה לשון שלא ייקשל בפיו ולשונו. את נוסח תפילתו כתב בספריו היקרים, עטרת חיים, רפואה וחיים וימצא חיים. ואפילו שדרש בבית העלמין, ביקש מבורא העולמים שיחדיר בלבבות השומעים את דבר השם, והמטרה שהגאולה במהרה תתגשם. מלבד ספריו הרבים, בנו מעיד בספר צוואה מחיים שהיה רבנו משיל בגדים לעניים, ואף מחלק סידורי תפילה ליתומים, ואף השאיל את ספריו לאחרים. בספרו תוכחת חיים על התורה משבח רבנו את בעלי הבתים שרוכשים לעצמם ספרים, אם זה גמרא או הלכה, ומשילים את תלמידי חכמים ללימוד, ואף תורמים לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ואפילו לתלמידי חכמים לעילוי נשמת יקיריהם, על ידי זיכוי הרבים עושים נחת רוח לנפטרים ואפילו לעצמם. רבנו דרש בארבע שבתות שבהם מתקפצים כל עם ישראל לבתי כנסיות ואומרים בהם דברי חיזוק והלכה והכנה לקראת המועד, אם זה שבת תשובה לפני יום הכיפורים, שבת זכור לפני פורים, שבת הגדול לפני פסח, שבת קלה לפני שבועות. כך נהגו אחידה רבי חיים דוד אזולאי זכר צדיק קדוש לברכה, וכך נהג הבן איש חי. ואם דיברו על הגאולה, הרגישו ממש שהמשיח בא, וכך היו מוכנים לקבל ביראה ואהבה כל חג בשמחה רבה, ומתפעלים מחדש ממעשיות נפלאים. ראיתי שכותב רבנו בספרו כף החיים, סימן כף ת' סעיף ד', וזו לשונו: דבר ממש נפלא, השומע דרשת חכם בשבת היא רפואה לאוזן יותר מכל האיברים ותהילות לשם יתברך. כאן בעירנו, בכל שבת, בכל בית כנסת, אחרי תפילת שחרית, לפני מנחה וערבית, לומדים כולם מדרשים, מוסר, הלכות, זוהר, גמרא, משניות. ואם יעבור אדם ברחוב בשבת, הוא ישמע כל תורה מחלונות בית הכנסת, ואין איש מטייל ומבזבז את זמנו לריק. מכאן, אחי ורעי, עלינו ללמוד ולא לבזבז את הזמן היקר שיש בשבת. הרי כותב הבן איש חי בפרשת שמות, בהקדמה להלכות, שכל שעה של לימוד בשבת שכרה כ-1,000 שעות ביום חול. ועוד הוסיף רבי חיים פלאג'י, שאנשים שמדברים שיחות לבטלה ביום שבת מעכבים את הגאולה. כי הגמרא אומרת במסכת שבת, דף קוף י"ח עמוד ב', אם שם הראו ישראל שתי שבתות, היו נגאלים. ולכן אחי ורעי, חבל לבזבז את הזמן לאבלי אבלים. מחדש רבנו בספרו כף החיים, שבת ראשי תיבות, שיחה בל תמצא, או שיחה בטלה אסור. ראיתי שכותב על כך הבן איש חי בעניין הדיבור, פרשת שמות סימן ה', וזו לשונו: השם יתברך לא ברא את הפה לאדם אלא רק להודות לו בו, ולא ישתמש בו באיסור. עד כאן לשונו.
והאל ברחמיו יזכנו לשמור את השבת כלחתו, תמיד שבת בשבתו. ראיתי שכותב רבי חיים פלאג'י וזו לשונו: צריך להיזהר הרבה שלא לדבר בבית הכנסת שיחת חולין, אפילו לא בשעת התפילה, וכל שכן קל וחומר בשעת התפילה. כאשר החמירו רבותינו זיכרונם לברכה והפוסקים והטור ומרן שולחן ערוך, אור החיים סימן קופנון א', בתי כנסיות ובתי מדרשות אין נוהגים בהם קלות ראש, ואף לא שחוק ושיחה לבטלה. הזוהר העריך על כך בפרשת תרומה, דף קוף למד א'. אחים יקרים, שמעונה עד כמה יכול להגיע אהבה לרב שמנהיג שמוסר נפשו לקהילתו. בכל בוקר היה רבנו הולך בדרך השווקים, וכל בעלי החנויות רק היו רואים את דמותו הנכבדת של רבי חיים פלאג'י כמלאך אלוקים, היו מפשילים את השרוולים ומרימים את הזרוע כדי להראות לרבי חיים פלאג'י את הסימן של התפילין שהניחו על ידם, ומי שלא היה לו סימן של התפילין מהתפילה היו קונסים אותו בסכום של כסף, וכל זה לשם שמיים באהבה. בכל יום נתן מכוחו לצורכי ציבור, ואף כתב על כך וזו לשונו: נתרבה עליי או לציבור ואו למלכות בכמה עניינים, ולבי דואג בקרבי על שאינני יכול לעסוק בתורה כחפשי רצוני, והנחמה של רבנו היא לאסוף כל רגע מדקות פניות לצורך לימוד התורה. ומסיים רבנו בתפילה: ושבח לאל יתברך, יזכני ברחמיו הרבים ברחמים לחיים לעשות חיבורים הרבה וכולם בדוח הגדול. ומוסיף ואומר מרוב הבטנתו: שאם יראה חכם מבין עם תלמיד איזה קושיה מספריו, שידונו אותי לקו זכות. השם יודע כמה צער ויצוון אנוכי סובל בעבור שמתבטלים ממני אותן שעות מלימוד, אך מתיירא אנוכי משום הלבנת פנים שאינני משתתף בצרתן של אחרים. לכן השמחה והנחמה היא לסייע לאחרים בכל העניינים. ובין הדקות חיבר חיבורים, ואנו רואים לאן מגיעים מעשיהם של צדיקים. רבנו כל כך מסר נפשו לאחרים, והוא בעצמו כותב בספרו נפש כל חי: היה זוג אחד שביניהם לא היה שלום בית. בכל ערב שבת היו מתקוטטים, והצעקות הגיעו עד לשכנים, עד שהגיעו לאוזניים של רבי חיים. קם מיד משולחן לימודו בערב שבת, אלביש את חליפתו המכובדת לכבוד שבת המלכה, ובינתיים הזוג ממשיך לריב. לפתע מופיע רבי חיים פלאג'י בכבודו ובעצמו בבגדי השבת. הזוג לא האמין למראה עיניהם, הם ידעו מדוע הגיע רבנו, אבל נתנו את הכבוד. והוא התיישב, חייך אליהם חיוך לבבי, סיפר להם מעשיות ומשלים וחידושים על פרשת השבוע. כך נהג בכל ערב שבת להגיע לביתם, עד שנעשה שקט ביניהם והשכינה שרתה ביניהם, וכך נעשה שלום בית. אחי ורעי, רבנו כתב את המעשה הזה בספרו הנפלא נפש החיים, וכתב זאת מתוך ענווה, כי המטרה שבכל בית יהיה שלום ואחווה. והמסר הוא: אם אתה רואה זוג שמתקוטט חלילה, התפקיד שלך הוא לבקר אותם, ועל ידי זה ישתקו, כמו שנהג להכניס את השכינה במיוחד לפני שבת המלכה. כך הוא סלל לדרכו בכל מקום שיהיה שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, וברגעים המועטים הקדיש את כל כולו ללימוד התורה, שבשבילו הם היו רגעים גדולים, וכתיבת הספרים. רבי אברהם פלאג'י כותב על אביו מעשה פלאי שמראה את גודל מידותיו כלפי הזולת. באחד הימים בביתו סעד באחד החדרים, פתאום הקישה על הדלת אישה מבוגרת לשאול שאלה בהלכה. בניו שהיו נוכחים בבית רצו לענות לה, אבל היא התעקשה ודרשה שרבנו יענה לה. אמרו לה: רבנו כעת במנוחה וסועד, אי אפשר עכשיו. ובאמת באותו הזמן רבנו באמת היה מבוגר מאוד וחולה, בקושי שומע. פתאום הוא הרגיש שהייתה טריקה של הדלת, כלומר האישה כבר יצאה. קם ממושבו ושאל את בני משפחתו: מי היה כאן? מי הגיע? ונמנעו מלספר, אבל הרב התעקש לדעת, עד שגילו לו, והוא הכיר את אותה אישה אלמנה. מיד
בירך ברכת המזון, לבש את המצנפת ואת הגלימה, והלך לבית שלה ואמר לה, שלום לך גברת, אני מבקש ממך מחילה, שלא נתנו לך להיכנס. אם הייתי יודע, הייתי מצווה עליהם שיכניסו אותך. הגברת נבהלה, ולא האמינה למראה עיניה, שרבי חיים פלאג'י בכבודו בעצמו מגיע אליה, ואף התביישה. ואמר לה, לא לדאוג, זו מצווה. שמע אותה בשלווה ובנחת, וענה לה על כל שאלה. אחי ורעי, זוהי מסירות נפש נדירה. את הכוח שקיבל מהקדוש ברוך הוא, מוסר לאחרים ללא גאווה, אלא בענווה. ישנם עדים שראו שכאשר רבנו היה נכנס לבית הכנסת, ובכדי לא להיכשל במידת הגאווה, היה אומר, לך השם הגדולה והתפארת והממלכה. וראה תמיד נגד עיניו את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ועל כך נאמר, דע מאין באת ולאן אתה הולך. בנו מעיד שראה את רבנו לפני כל תשובה שנשאלה בהלכה, נתן מענה. אחרי שהיה פותח את המגירה הפרטית שלו, מתבונן רגע וסוגר. ורק אז ענה על השאלה. עד שבאחד הימים ראה בנו שבתוך המגירה היה קלף. ועל הקלף היה כתוב שם הוויה. שיוויתי השם לנגדי תמיד. וזאת כדי לשאוף קדושה וטהרה. בעניין זה, ראיתי שכותב רבי חיים פלאג'י בספרו כף החיים סימן י' ב' סעיף י' ג' וזו לשונו. הנה ראיתי בספר שערי תשובה נתפס עם שולחן ארוך באור החיים סימן א' בדברי הבאר היטב, הביא משם רבנו אריזל, פרי עץ חיים שער הנהגת הלימוד, שיצייר שם הוויה י' כו' כ' ברוך הוא תמיד נגד עיניו, וזה מועיל ליראת שמיים. וכך קיים רבי חיים את חייו לפי הפוסקים והקבלה כדי לקבל סייעתא דשמיא. ומה שהיה במגירה לא היה לא זהב ולא יהלומים ולא מזומנים, אלא שם השם שיסייע בהנהגה לעזור לאחרים. כשסיים רבנו את דרשותיו בבית הכנסת לאחר תפילת שחרית בשבת המלכה, מאות אנשים וטף ליוו אותו בדרך לביתו, כדי לשאול שאלות בכל העניינים וכן בהלכה, ובעיקר לקיים את הפסוק, והיו עיניך רואות את מורך. כתב רבנו אריזל, כי כאשר התקשה האדם בדבר תורה, יצייר צורת רבו. ואז טוב לו להבין את העניין. ועוד אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, דף ט"ז עמוד ב', חייב אדם להגביל פני רבו ברגל. וכך כותב גם החידה, ועוד ראיתי שבספר בן איש חי, הלכות שנה א' ושנה ב', מופיע לפני ההקדמה תמונתו של הבן איש חי, ושם כתוב העניין. וכך התחיל כל הציבור ללוות את רבנו לביתו וליהנות מזיו פניו שקורנות מקדושתו. אבל דרך הליכתו הייתה לא מובנת. רבנו היה הולך לביתו מבית הכנסת בדרך עוקפת, ומעריך את הדרך, ואפילו שהיה תשוש מחמת החום או מחמת הקור או מחמת הרוחות שהיו, ואף לעת זקנתו המשיך בדרך ארוכה. באחד הימים בנו שאל את רבנו, אבא, מדוע אינך הולך בדרך הקצרה לביתנו? ענה לו רבי חיים, בני יקרי ואהובי, אני אענה לך. כאן, בשכונה, היה גר הרב שהיה לפניי, ואשתו האלמנה היא עדיין בחיים. ואם אני יצא עם כל ההמולה של האנשים שסביבי בדרך הקצרה, שהיא הדרך לביתנו, של הרב שנפטר, אז האלמנה יכולה להיזכר בבעלה. ותאמר לעצמה, כך היו עושים לבעלי. וכתוצאה מכך יהיה לצער. כתוב בתורה שאסור לצער יתום ואלמנה. וזה לא כבוד התורה. וכדי שלא נגרום חלילה לאלמנה צער, אני הולך את כל הדרך העוקפת, כדי שהיא לא תראה אותי כלל. אחים יקרים, זה דקדוק של מחשבה שמראה בבירור את עוצמת מידותיו. ומכאן נלמד את הדרך בנלך. רבנו תיקן תקנה שאסור להתמכר לאישון,
מפני שבשבת המעשן יתענה, ובכך שאינו מעשן, מפסיד את מצוות עונג שבת. כותב על כך רבנו בספרו, להיזכר בשלושה דברים, כדי לא להיכשל בהם בחייו, ונתן להם ראשי תיבות במילה שעה. שין, שתייה, להימנע מכל סוגי השתייה החריפה, והחמיר לא להכניס לפיו, כי אם מתרגלים, קשה להפסיק. ויש בו חומר שממכר, אפילו קפה, החמיר שלא לשתות. עין, אישון, רבנו לא ישן כלל. היי, ערכת טבק, טען רבנו שזה מפריע בתפילה עם הציבור. חלק האנשים מתעצ'ים, וכתוצאה מכך זה עלול להפריע. רבנו כותב את המילה שעה ראשי תיבות, שתייה, אישון, ערכת טבק, כי יפה שעה אחת של תשובה ומעשים טובים, וכל חייו שאף לתשובה שלמה, ונמנע ממעשים לא מועילים למצוות שסימנם שעה. והנה, הקהילה של רבי חיים פלאג'י, הלכה בדרכו, בדרך המוסר וההלכה, למרות שהקהילה הייתה מעל 150 אלף יהודים, בין גויים, הצליח רבנו בכל כוחותיו ותפילותיו לבורא עולם לשמור על יהדותם. אחת הבעיות שהיו בולטות היו בבתי חולים, שהיו עמוסים באוכלוסייה מעורבת, והייתה בעיה של כשרות וחילולי שבת, אז החליט רבנו להקים בית חולים יהודי. וזה היה כרוך בסכום של כסף עצום וקבלת אישור בנייה, ולפתרון הבעיה הציעו לרבנו לפנות לברון בנימין רוטשילד והנציב משה מונטיפיורי, ולהם יש זכויות רבות בסיוע הבנייה. רבנו פנה אליהם בכתב וחתם את שמו, וזכותם עומדת על תרומתם בהקמת בית חולים יהודי. ואפילו הסולטן הטורקי נתן לרבנו אות מופת על ההנהגה המיוחדת לעם היהודי, וזה היה קידוש השם, זה היה קידוש שם שמיים. ועוד הסולטן הטורקי ארגן לפי בקשתו של רבנו 36 שוטרים יהודים שישמרו על הצניעות, ושלא ייצאו מעירוב, ושלא תהיה חתונה בקדושה, ובדקו קשרויות בכל החנויות, ואפילו בחג הסוכות. היה רבי חיים פלאג'י בכבודו ובעצמו מגיע לכל בית יהודי ובודק כל סוכה אם היא קשרה או לא. ולצערנו עד היום ישנם שבונים סוכה לא על פי ההלכה, ורבנו במוצאי יום הכיפורים מפנה את זמנו בבדיקת הסכך והדפנות, מיקום הסוכה, בדיקת ארבעת המינים על כשרותם, עד ערב סוכות, שחלילה וחס לא ייכשלו בהלכה ויכנסו בביטחון באהבה לקראת החג תחת כנפי השכינה. אהבתו לעם ישראל ותלמידי חכמים הייתה גדולה ועצומה. אם שמע שהתלמיד חכם שחלה, היה צם עליו יום שלם, ואפילו בעת זקנתו, בגיל 80, צם וקרא תהילים לרפואת החולה. רבנו הגיע למעמד של קדושה וטהרה, שאפילו הגויים נשברו בשמו, ואף חיבר ספר בשפת הלדינו, בשם ימצא חיים לכבודה של מלכת אנגליה, שאף היא סייעה בביטול הגזרות של עם ישראל, ורבנו השווה אותה לבתיה, בת פרעו, שהייתה גויה והצילה את משה רבנו. רבי חיים ציווה פעם בשבע שנים שכל היהודים יפתחו את בית המזוזות לצורך בדיקה של המיקום המזוזה, אותיותיה, שלא חסר מילה, ובדק בעצמו שהמזוזות כשרות, וכל זה בחינם יחד עם כל עוזריו בכל בית, ואפילו בדק את הסופרים ואת המגיע של הסופר. אחרי כל כתיבת ספר תורה ותפילין וכל זה לשם שמיים, להאיר את הקודש בעם ישראל ולקירוב הגאולה, שיזכו להוראה ולשמחה. רבנו תיקן תקנה שכל בעלי חנויות שמוכרים לחם יתלו את ידיהם ללחם חשוף, וכך הוסיף טהרה על טהרה וזיקה אחרים שחלילה להיכשלו בדבר איסור. את ידיו נהג לעטוף רבנו בכפפות, וכל מי שראה את זיו פניו נשק את ידיו מאות אנשים ביום, והקפיד בבואו לביתו ליטול את ידיו לסירוגין, כך לתאר ולהמשיך להתאר את ידיו ואת נשמתו, ולהמשיך לעסוק בקודש.
בשנת ה-תרחח 1868 למניינם, היה רבנו בגיל 81 שנים, זכה לאריכות ימים כמניין כיסא. ח-20, ס-60, א-1, סך הכל 81 שנים, בכיסא מלכותו להנהגת עם ישראל, ועלה לגלזי מרומים תחת כיסא הכבוד. ביום פטירתו סיים את ספרו האחרון בשם ברכת מועדיך לחיים. מלבד זאת, עד סוף ימיו עסק רבנו במתן תשובות למאות שאלות ביום, אשר הגיעו אליו במקומות רבים בעולם, ובהם טוניסיה, גרמניה, סוריה, פולין, מרוקו ושוויץ, ואת תשובותיו קיבץ וקרח לספר שאלות ותשובות. כשבועיים קודם פטירתו חלה במחלת רעלת הדם, וממנה לא קם. ובשבת קודם פטירתו כינס את בני משפחתו ומסר להם את צוואתו. ובלילה האחרון לחייו עשה תיקון חצות כמנהגו באופן תמידי מימי נעוריו, ולא הפסיד לילה מלכונן על חורבת בית המקדש. ובבוקר של י"ז בשבט תרחח התפלל במניין בביתו. לאחר מכן מסר את שיעוריו הקבועים עד חצות היום, ואז ביקש כוס חלב לשתות וביקש מים ליטול ידיו כדי לברך בידיים נקיות. מיד אחר כך שכב על צידו, הניח את ידו הימינית תחת ראשו, פניו מחייכים לבניו ובנותיו ומשפחתו, וכך יצאה נשמתו הטהורה. ומיד קראו בניו סביב מיטתו קריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. וכך ראיתי לנכון לשייך לרבנו את הברייתא במסכת שבת דף קכ"ז, שכן הלכות פסוקות במצוות ונהוג בכל עת ובכל שעה ובכל אדם. אלו דברים שאדם עושה אותם ואוכל מפירותיהם בעולם הזה, וקרן קיימת לו לעולם הבא. ואלו הן כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, ביקור חולים והכנסת אורחים והשכמת בית הכנסת והבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו, ותלמוד תורה כנגד כולם. בכל בוקר כל יהודי קורא זאת בתפילת שחרית לפני הקרבת הקורבנות. וראיתי לשייך זאת על פי סיפור חייו של רבי חיים פלאג'י, זכותו תגן עלינו. כיבוד אב ואם, מעולם לא עלה על כיסא הרבנות עד פטירת אביו, ועל אמו עליה השלום מספידה מחלק מספריו, זה היה החלק הקשה בחייו. וגמילות חסדים, כפי שסיפרתי, שגמל לעמו, נתן מבגדיו והכניס לביתו ישיבה, שם למדו תלמידי חכמים, חילק את ספריו בחינם, ואף נתן ספרים מספרייתו הפרטית לזיכוי הרבים, ואפילו חילק סידורים לילדים יתומים. ביקור חולים, הקים כמובן רבנו בית חולים יהודי, כדי שחלילה לא יקשלו בחילולי שבת ויוכלו מאכלים כשרים, ואף נהג להתפלל ולצום על תלמידי חכמים שידע שהם חולים. הכנסת אורחים, ביתו היה פתוח לכולם, לכל מתן שאלה, ואם הגיעו אורחים ורבנו לא היה נוכח, דאג להגיע אליהם בכבודו בעצמו. והשכמת בית הכנסת, רבנו התפלל עם נצח חמה, ובלילות כונן על בית מקדשנו, ודאג להשכים לפני עלות השחר, ותיאר את עצמו במקווה טהרה. בכל פעם שנכנס לבית הכנסת ידע שזהו מקום השכינה. והבאת שלום בין אדם לחברו, ידע רבנו לחבר בין כל הקהילות של העם היהודי. ועד כדי כך שאפילו הגויים העריצו את אישיותו הרבנית, עד שהסולטן הטורקי בעצמו העניק לו אות הוקרה. זוהי גדולה שבליבו של יהודי חלילה לא תהיה נקודה שחורה, ורק על ידי כך זוכים לענווה. ובין איש לאשתו, רבנו בעצמו נכנס לבתיהם של זוגות נשואים, שחלילה לא יריבו ביניהם, ותלמוד תורה כנגד כולם, עם כל הרצון לעזור לציבור בכל רגע פנוי, אפילו בהפסקות שהיה אף בדין, בדקות המועטות היה כותב את מעיין תורתו, וזכה להפיץ את עשרו ספרים שעמדו לו כסנגור אחרי מיטתו. אבל כבד ירד על כל הקהילה היהודית והגויים כאחד. רבנו נקבר בבית העלמין העתיק באזמיר. כל גדולי המלכות ושגרירים מארצות זרות הגיעו להשתתף בכבוד האחרון של רבי חיים פלאג'י.
לכן דחו את מסע הלוויה ביום אחד, כדי לאפשר לכל נציגי המדינות בעולם להגיע. תלמידו של רבנו כותב מתוך ספר תולדותיו, שתיארו את רבנו, היה ריח נפלא שכמעט התעלפו מריח גופו של גן עדן. הוכרז על ביטול מלאכה מוחלט וסגירת עסקים כללית. תחילה צעד גדודי צבא שלם, אחריהם הלכו חברי הקהילה וראשיה שורות שורות, וכל תלמידיו היו סביב ארונו, וכולם אוחזים בספריו שחיבר. כך רבנו ציווה לפני מיטתו, כי פחד הצדיקים שהם לא מאמינים בעצמם. אז אמר, אולי חס ושלום ישנו דין בשמיים כלפיי. אז הסתמך על הפסוק, והלך לפניך צדקך, שהם אלו הספרים שכתב, התורה תגן עליו. הגמרא אומרת במסכת שבת, דף פי ג' עמוד ב', אמר רבי יוחנן, לעולם אל ימנע אדם את עצמו בבית המדרש מדברי תורה, אפילו בשעת מיטה, שנאמר, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אפילו בשעת מיטה, תהיה עוסק בתורה. אמר יש לקיש, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליה. ושניהם נתקיימו ברבי חיים פלאג'י, זכר צדיק קדוש לברכה. כי עד שעת המיטה היה עוסק בתורה. אלפי ילדים של תלמוד תורה, שלא טעמו טעם של חטא, קראו תהילים כשבידיהם נרות דולקים, וכולם מקיפים את מיטתו. מהשמיים ירדו טיפות של גשם, טיפות דקות כדמעות זולגות. וכאשר הורידו בפחי נורה, נטמן באפר, באה רוח שערה וחיפתה את כל הנרות שבידיהם. ואז ידעו שזה סימן משמיים. קבע הנר ישראל, זהו עמוד האש, שתמיד תוקד על המזבח, רוחה התאורה וספריו המאירים את נשמת האדם באור תורתו. עד היום כל סיפור מפעלו הגדול ואת מעלת מידותיו חרות על ציונו הקדוש. ורק המצבה של רבנו פונה לכיוון מזרח מכל הקברים, זו עדיין תעלומה. רבנו השאיר זרע ברכה. בנו הגדול רבי אברהם פלאג'י, מחבר הספר אברהם אנוכי, היה ממלא מקומו, וגם כאביו חיבר מעל 20 ספרים בנושא ההלכה. ובנו רבי יצחק מחבר הספר יפה ללב, ורבי יוסף, וכולם מפורסמים בספריו כאביהם. מסופר שהבעל שם טוב רצה להגיע לארץ ישראל, והגיע עד לאיסטנבול שבטורקיה. עמד שם והביט אל השמיים ונבהל, ראה נשמות של תנאים ואמוראים יורדים לעיר, והם היו החכמים רבי חיים פלאג'י ורבי אליהו הכהן בעל ספר שבט מוסר, ורבי עקב קולי מחבר סדרת הספרים מאמלואז שהיו באזמיר שבטורקיה. בכל זה, מאיפה קמו כל החכמים? בכל עיר, בכל מדינה, בזכות דבר אחד, הצניעות של בת ישראל, מסירות נפש של אמאות, מסירות נפש של טהרת משפחה, צניעות בביגוד, בדיבור ותפילותם המרובות, שיזכו לתלמידי חכמים. צו השעה גאולה קרבה, אחים ואחיות, אנא קבלו על עצמכם להתקרב למעשיהם של צדיקים, כי רק כך אנו מגיעים למעלות, תיקון המידות, אהבת חינם, שלום בית, חסד עם השני והציפייה לגאולה. אחים ואחיות יקרים, שיעור זה מצורף לסדרה יקרה של חכם יוסף חיים בן איש חי, אור החיים הקדוש, רבי חיים בן אתר. ויהי רצון שנזכה כולנו יחד לגאולה הקרבה, ושהקדוש ברוך הוא יבנה במהרה את בית מקדשנו, ושנזכה לאור של תורה, נר מצווה, תורה אור. ויהי רצון שעל ידי לימוד התורה שהיא מקרבת את הגאולה, נזכה באמת לבית מקדש. לחצו עכשיו על הפעמון ויהיו הראשונים לקבל את הסרטונים החדשים והמעניינים ביותר.